פיתחת עסקים ותעזרי לי שמחה. למען יזמרך כבוד ולא ידום, אדוני אלוהי לעולם עודך. בחרתי דווקא לפתוח בשירו של דוד המלך עליו השלום. דוד המלך שהיה גדול משוררים. חברים יקרים, חברים יקרים, אני מבקש, הניחו לגערות, תודה רבה לכם. העיר בית שמש פתוחה לכל האוכלוסיות, לכל מי שרוצה לבוא, ברוך הבא, welcome to בית שמש. אנחנו רוצים לראות את כולכם איתנו תמיד עוד עשרות שנים, עוד מאות שנים, כי אתם אנשים נפלאים. כל המחנות, כולם אוהבים, כולם אוהבים. אנחנו חייבים לאהוב אחד את השני, זהו צו השעה, וזהו הסיכוי היחידי שנוכל לחיות יחד. אני קורא מכאן קריאה של אחדות. רבותיי, קורא מכאן. ראשית כל אני רוצה לגלות כל סוג של אלימות, כולל את אותה אלימות שהייתה שבוע שעבר כלפי אישה שעברה בשכונה, ואני שמח שאותו אדם הסגיר את עצמו למשטרה. אסור שיהיו דברים כאלה בכל מקום בארץ, ובפרט בעירנו בית שמש. וכל מי שלא מספיק קרא את זה בעיתון שומע את זה גם כאן. אדם יהודי חם, יהודי חם, מגיע לו מחיאות כפיים. אדם לבבי. ואני מאוד מצר על כך שבתקופת הבחירות נאמרו מילים קשות כאלה ואחרות, אבל היום כאשר הסערה שוקטת אפשר לבוא ולומר שכל הנציגים הם אנשים מכובדים, אנשים שיש להם מקום בציבוריות הישראלית בכלל ובבית שמש בפרט. אלי כהן, אתה אדם יקר, עשית הרבה למען עם ישראל. אני מאוד מודה לך על שירותך הרב גם בתחומי יהדות, דת והרבה דברים, ואני מאמין שאם ירצה השם נוכל לראות גם את ההצלחות שלך כאן בעירנו. ואני קורא לך וכן גם ליתר החברים שנמצאים במחנה השני, בואו ניצור את הבלתי יאומן, נחבר אחד את השני ונשב יחד להנהיג את העיר הנפלאה שלנו. אני מסכים איתך אדוני הדובר, הציבור אמר את דברו, אנחנו מכבדים את זה. אבל יחד עם זה, אני מבקש לומר לך, הושטנו לך גם בביתי וגם היום הושטנו לך יד של שלום. אמרנו לך, משה, יש לך אפשרות להפוך להיות מנהיג לאומי, יש לך אפשרות להפוך את בית שמש למודל של חיים משותפים של חרדים ולא חרדים,
יש לך אפשרות והכוח להציף כאן היום רב חדש של התנהגות במדינת ישראל בין שני ציבורים חשובים, החרדים והלא חרדים. ואנחנו באנו לכאן, ועל מנת שלא יהיה ספק, אני אומר את זה, אנחנו באים לכאן, ואני בא לכאן בידיים נקיות, אינני מבקש לעצמי שום תפקיד, לא סגן ולא ממלא מקום, ולא שכר ולא שום דבר אחר. אשרת את הציבור בנאמנה לטובת בית שמש. אני קורא לך מעל הבמה המכובדה הזו להשיט יד בחזרה ולהקים כאן בבית שמש קואליציה של 19 חברים שמייצגת את הציבור הדתי החרדי ואת הציבור הכללי המסורתי כדי לשרת כאן כדוגמה ומופת את כל בית שמש, את כולם. שיהיה לכם בהצלחה. תודה רבה. ואני ניגש פיזית להושיט לך יד בחזרה. חברי מועצת העיר והסגנים, בלייש וגרינברג. שני סגנים יש לך? רוצים את השלישי. אנחנו לא מסתדרים, אתה רוצה עוד סגן. וחברי מועצת העיר, ואלה שקיבלו, כל אחד שקיבל תפקיד, וצריך לעשות הכל, לדאוג לכולם. אין מציאות כזאת שבבית שמש לא ידאגו לכל הציבור. גם מי שדתי וגם מי שלא דתי, מי שגר ברמת בית שמש ומי שגר בבית שמש הוותיקה. ואני אומר לך, אדוני ראש העיר, צריך לעשות באמת מאמץ לעשות קואליציה מקיר לקיר. אני אומר לך שצריך לעשות, אני יודע. אני אומר, רבנו מת עלינו. צודק, 5 שנים הוא עשה לכולם, לא צריך להגיד את זה בכלל, זה לבטא מה שלו, הוא עושה לכולם, גם המלחמה והשנאה, בגלל זה הוא לא צריך לחשוב עליהם בכלל עכשיו, הוא יעשה, בלי לחשוב עליהם, הוא לא צריך אישור של אף אחד, לא, אני מדבר על הציבור, הציבור מאמין בו, בגלל זה בחרו בו עוד פעם, אנחנו בחרנו בו. כל הכבוד, יישר כוח. אני מברך אותך שתהיה ראש עיר של כולם, תעשה כל מאמץ, שכולם יהיו מרוצים וגם אני. תודה רבה.